מהו היהלום היקר ביותר בעולם, וכיצד ניתן לשמור עליו? כיצד קשורה שאלה זו לסרט המספר על אומנות הלחימה הקרויה סון קואן מו? לשם כך, נצטרך להבין את הלך המחשבה מאחורי אומנות לחימה קטנה וייחודית זו. הסיפור מתחיל בדרום קוריאה. לאחר כניעת יפן בסוף מלחמת העולם השנייה, בסיומן של כ-40 שנות כיבוש יפני, מצאה עצמה קוריאה משוחררת ופצועה, והחלה משקמת את כלכלתה, מוסדותיה ותרבותה. אנשי הזן בודהיזם ואומני הלחימה נאלצו להתאמן ולפתח את עצמם בסתר, משום שכל עיסוק בפיתוח תרבות קוריאנית היה אסור בהחלט. נזירי הסון נרדפו והסתתרו, ואומני הלחימה ירדו למחתרת והתאמנו בהרים. הנתק ממסורת העבר יצר חלל נפשי עמוק. עם הקמת הרפובליקה הקוריאנית ב-1948, החלו הקוריאנים בתנופה ובהתלהבות מחודשת להקים ולפתח את האומנויות השונות שהיו נחלתם טרם הכיבוש. גם בתחומים נחבאים אל הכלים, כדוגמת הזן בודהיזם הקוריאני, הקרוי סון, היה ניסיון להשיב עטרה ליושנה. נחזור אל השאלה, מהו היהלום היקר ביותר בעולם? בניסיון לסייע לנזירי הסון הקוריאנים להגיע לתשובה לשאלה זו, קם נזיר סון קוריאני בשם יאנג איק, ואסף את הידע המועט שנותר על מנת להחזיר לחיים מסורת בודהיסטית נדירה, את אומנות הסון קואן מו. מטרתה של אומנות זו להגן על היהלום היקר ביותר, נפש האדם. החידוש של הנזיר יאנג איק היה בכך שהוא בחר ללמד את נזירי הסון גם אומנות של תנועה. מאחר ומרבית הנזירים בקוריאה שקדו בלימוד כתבים עתיקים או במדיטציית סון, מאחר והיהלום הנפשי חבוי בתוך גוף האדם הגשמי, יש ראשית להגן ולפתח את הגוף, ואט אט לחדור פנימה, כדי להצליח למצוא ולהגן על הנפש החבויה בתוכו. המעניין הוא שככל שהרמה הפיזית של התרגילים נעשית קשה יותר, אומן הלחימה זקוק במקביל גם ליותר שעות מדיטציה ותרגולי נשימה. הנזיר וון אוק, שהיה מתלמידיו הראשונים של הנזיר יאנג איק, ירש ממנו את שיטת האימון המורכבת מתרגילי גמישות, תרגילי מתיחת איברים, תרגילי קורדינציה ושיווי משקל המכילים בעיטות, הגנות, קפיצות,
ומדיטציה, שהדגש בכל התרגילים הינו נשימה עמוקה, ריכוז והתבוננות. ההיכרות של ניצן משורר עם הנזיר וון אוק הובילה אותו לביקור אימונים נדיר במקדש בום או בקיץ 1989. הנזיר וון אוק היה אומן לחימה מצטיין, עוד בטרם הפך לנזיר זן. הוא המשיך לפתח את השיטה והוסיף תרגילי הגנה עצמית, חיזוק וחישול. כך נולד הקם גנג סנג, או שיטת היהלום הטהור. תלמידו הראשי, מאסטר קים ג'י אונג, ממשיך לפתח את הסון קואן מו ולהביא את תלמידיו לרמות הגבוהות ביותר. בישראל מונהגת השיטה על ידי ניצן ונוגה לי משורר, אשר ממשיכים את הדרך ומנחילים את הידע הייחודי של הסון קואן מו במערב. שיטת הסון קואן מו מכילה בתוכה כמה רובדי אימונים ומטרות. מרב המתאמנים שואפים לשיפור הבריאות על ידי חיזוק והגמשת הגוף, ובמקביל שיפור הריכוז והרוגע על ידי תרגילי סן יונג ומדיטציה. בין התלמידים הללו ישנם מעטים הבוחרים בסון קואן מו כדרך חיים, ומקדישים את חייהם לאימונים